אהלן חברים, שימו לב, האמצע בכפר קאסם מאוד קרוב לשוק הציפורים. יש למקום הזה שתי כניסות מכפר קאסם וגם מהכביש הראשי, כביש 5, מהר מאוד מגיעים. יש פה את השביל הזה, בסוף השביל תראו את השער הענק, זה שער שהוא נפתח, ואני נכנס פה לחצר, חצר של 1200 מטר. איפה מתחילה החצר? יש פה אספלט ברצפה, שימו לב לסככה בסוף החצר. הסככה הזאת היא שייכת לשטח, באים עם המשאית, צ'יקס, נכנסים, ויש לנו פה שליש אחד אספלט לגמרי, ושתי שליש עד הפחונים שאתם רואים שם, אדמה. אדמה די מוצקה. במקום, בסוף, אני אתקדם לכיוון הסככה. יש לנו פה, המבנה הזה לא שייך, אבל מה שאחרי המבנה לעובדים, יש פה קטע שהוא משותף, שיש פה חדרון קטן, שיכול לשמש לקפה, לתה, לקקאו, לכל מה שרק תרצו. ובחלק האחורי, קצת מבולגן פה כרגע, מפה יש שביל שמוביל אל השירותים. זה בעצם הקלה, זה השטח, 1200 מטר, במחיר קורונה, מחיר כפר קאסם, מרכז הארץ, קרוב לכל מקום. מוזמנים ליצור קשר, יצחק לוי, נדל"ן ונכסים.